היום אנחנו ננצל את חנוכה בשביל ללמוד היסטוריה. מה זה היסטוריה? יותר נכון, מה זה היסטוריה? ראשית כל, המילה היסטוריה היא מלשון תף ולא תף, הסתרקה, כמו שרב קוק אומר, שהיסטוריה זה הסתרקה. אנחנו צריכים לראות דרך ההיסטוריה את הנהגתו של הקדוש ברוך הוא. זה דבר שאנחנו צריכים לעסוק בזה כך. אנחנו נסביר את העניין של ההיסטוריה. ראשית כל, אנחנו ניקח שני דוגמאות. דוגמה אחת, אומות העולם קוראים לנו ספר. אני קורא להם עם העיתון, הם קוראים לנו עם הספר. זה לא רק בגלל שאנחנו ידענו לכתוב, הערבים לא ידעו לכתוב, אפילו המייסד התם, מוחמד, היה לו יהודי שכתב את הספר שלו, הוא הכריח יהודי לכתוב לו, ולכן קראו לנו עם הספר, שאנחנו יודעים לקרוא ולכתוב, אבל יש לזה משמעות הרבה יותר עמוקה. עם הספר, מה זה ספר? ספר שמים אותו בארון, ספר, יש קשר בין פרק לפרק, וכך צריך לסכל גם על ההיסטוריה. חנוכה, אנחנו מזכירים בחנוכה, לא רק את חנוכה, את הנס שהיה יבונים לגבצו עליי או חנוכת המזבח, אלא גם כן אנחנו מזכירים את יציאת מצרים, חיל פרעה וחוזרו, זרובקץ בבל, זרובבל, אמן, וגם עתיד לבוא, מדוע? כי אנחנו יודעים שההיסטוריה בנויה נדבך על גבי נדבך. ולכן חשוב מאוד שנלמד את ההיסטוריה כמו שכתוב, זכור ימות עולם בינו שנו דור הדור, המכון ומסרמן אומר שזה מצווה. חז"ל גם כן אומרים שזה מצווה, חז"ל בעיקר משתמשים בנקודה הזאת של לראות את הפחד, עונש, ללמוד את עונשי שמיים. ללמוד את עונשי שמיים, אם אנחנו לא עושים רצון השם, עלינו לזכור מה שהיה, את הרש"י מביא שם, את מה שדור אנוש, מה שיש מסורת בעולם, שהייתה היבשת האטלנטית שטבעה בגלל שעבדו עבודה זרה. רש"י פירש את העניין הזה כך, וגם חז"ל בספרי אומרים, צריך לזכור את סדום, את מבול, את כל הדברים האלה, הכוונה ללמוד שיש דין ודיין. העולם הוא לא הפקר, אם אדם לא עושה מה שצריך לעשות, הוא נענש. אדם יקבל את העונש שלו אם הוא לא יודע מה לעשות כמו שצריך לעשות, אז הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו בצורה של עונשים. אז זה דבר אחד שאנחנו צריכים לזכור את ההיסטוריה, אבל אנחנו צריכים לראות את ההיסטוריה כספר. מה זה ספר? כל דבר הוא דבר קשור אחד עם השני. כמו שכתוב, המהר"ל מביא את המדרש כאן בנר מצווה, והארץ הייתה תוהו ובוהו, תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום. תוהו ובוהו, מה זה תוהו ובוהו? תוהו ובוהו. אומרים חז"ל, תוהו זה בבל, בוהו זה מדי, חושך זה יוון, פני תהום זה המלכות הרביעית. זאת אומרת, הכל מוביל לכיוון מה? רוח אלוקים מרחפת על פני המים למלך המשיח. זאת אומרת, ההיסטוריה בנויה עם יסודות של עבר, כדי שאנחנו נבנה על זה את העתיד. אחרי גם כתוב, ידוע תדע. כשקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו בברית בין המטרים, ידוע תדע, זה אומר הקדוש ברוך הוא ככה, ידוע שאני מגלם, תדע שאני מגואלם, ידוע שאני מפזרם, תדע שאני מקבצן. זאת אומרת, העבר בא ללמד אותנו על מה שיהיה בעתיד. אז לכן הביטוי ספר הוא שכל הדברים קשורים אחד לשני. לא כך עיתון. עיתון משקף רק את העת, את הזמניות, לא את האתמול ולא את המחר. רק את הרגע. אכול ושתו כי מחר נמות, זה אדם שחי רק את הרגע. חי את הרגע בלבד. אדם שלא מבין את המשמעות של החיים שלו, אז זה ככה זה. עוד דבר, אנחנו נזכיר שלוש בעלי חיים. חז"ל אמרו לנו שיש לנו סמלים של בעלי חיים. אחד זה החזיר, השני זה הגמל והשלישי זה שא. כתוב שא פזורה ישראל, רואים שעם ישראל נקרא שא. יחסמן החזיר מיער זה עשיו, ועל הגמל זה לא כתוב בפסוק, רק חז"ל לא דורשים בפרשת שמיני, וילקוט רבואלי מביא את הפרשה הזאת, את הגמל זה ישמעאל. ושמעתי פירוש בשם אחד מחכמי ירושלים, פירוש מאוד מעניין. ואני חושב שהפירוש הזה כדאי שנזכור אותו.
אומר ככה, שני סימני טהרה יש לבעלי חיים שאנחנו אוכלים אותם. גם מלא גרה, גם אפוס פרסה. לגמל יש רק מלא גרה, והערבים אוכלים אותו ולא אוכלים חזיר. חזיר מאוס בעיניהם, בגלל, כנראה בגלל שזה היה קורבן של האלילים, ולכן החזיר הוא ממש פסול ופגום בעיניהם ועוד בצורה מיוחדת. זה דבר אחד. דבר שני, האירופאים אוכלים את החזיר, לא אוכלים גמל. אנחנו צריכים לשים לב את הנקודה הזאת. זאת אומרת, הערבי נמשל לגמל, אוכל גמל, לא אוכל חזיר. האירופאים, התרבות המערבית, הנצרות, היא חזיר. מה הקשר בין הדברים? ואנחנו נמשלנו לשה, ואנחנו גם אוכלים את השה. זה הרבה מה שאנחנו אוכלים את השה. מה הקשר בין הדברים האלה? אז הוא אומר ככה, שזה סמלים איך מסתכלים על ההיסטוריה. הערבים, יש להם היסטוריה של האתמול. הם זוכרים טוב מאוד מקומות שהיו, אנחנו משתמשים בשמות של המקומות של התנ״ך, איפה אנחנו משתמשים בשמות של התנ״ך? דרך הערבים. הערבים שמעו הרבה מקומות את השם ההיסטורי, ועל פי זה יכולנו לזהות את המקומות האלה, מה שהיה בזמן הבית הראשון והשני. הם שמרו שמות, אבל להרבה אין להם שם בשורה. למשל, אנחנו, ישראל נתנה לאמריקה, רשם רשמייך, 11,000 פטנטים, בשעה שכל מדינות ערב ביחד רשמו 500. וזה ציבור ענק לעומת ארץ ישראל הקטנה. הפער הוא עצום. אין להם בשורה להווה ולכל שכן לעתיד. לא כך התרבות המערבית, התרבות המערבית מסתכלת רק קדימה. אחד מהם אפילו אמר בצורה מאוד חריפה, אמר, הדבר היחידי שהוא לומד מההיסטוריה, שאי אפשר ללמוד מההיסטוריה. אי אפשר ללמוד מההיסטוריה. זה מה שהוא לומד מההיסטוריה. וזה דבר שצריך לשנות את ההשקפה, כשזה לא נכון. אנחנו חיים תמיד את ההיסטוריה. הקדוש ברוך הוא אומר, למען תזכור יום שלך מארץ מצרים, זכור את אשר עשה לך עמלק, זכור את אשר עשה השם למרים. זכור, זכור, זכור כל הזמן, יש לנו הרבה זכור. יש 10 ספירות שהמקובלים אומרים לזכור כל יום, האשכנזים לפחות 6 ספירות זוכרים כל יום. המעמד הר סיני, את השבת, את יציאת מצרים, עמלק, חטא העגל, הקצבת את השם כרבה במדבר ובמרים. יש לנו חובות תמיד לזכור. היהודי זוכר. למה? כי על פי היסודות של האתמול, אנחנו מבינים את ההווה. אז יש גם אמר, החכם, על פי האתמול, הוא, בגלל האתמול, הוא יודע לבנות את החוכמה שלו ליום. זה מה שהפסוק אומר לנו, זכור ימות עולם, בינו שנת דבר הזאת. והבחור הוא אומר שזו היא מצווה. זאת אומרת, בואו נסכם שני דברים, אני רוצה לומר. דבר ראשון, אנחנו נקראים ספר ולא עיתון. דבר שני, אנחנו שה, יש לנו גם את האתמול וגם את המחר. מדוע? מי שיש לו רק את המחר, זה לא שווה כלום. למה? כי גם המחר יבוא עוד יום וזה כבר יהיה אתמול. בלי אתמול אין מחר. כי מחר הופך להיות אתמול, עוד יום בא וזה כבר הופך להיות אתמול. מתי זה יכול להיות? שווה משהו, אם יש גם אתמול. ולכן אנחנו אומרים כמו עשה, מה זה עשה? זאת אומרת, מעלה גרה זה האתמול, הוא לא יעשה את אותו דבר, מפריס פרסה זה המחר. עם ישראל קיבל מהקדוש ברוך הוא גם את האתמול, בלי התורה, הנשות לא הייתה יודעת בנים על עצמם, מה היה כל מיד אמרו שם עד היום, רק התורה סיפרה לנו את כל ההיסטוריה של אתמול. למה? כי אנחנו צריכים להתכונן גם למחר, למשיח. גם אנחנו לימדנו את העולם שצריך לצפות לעולם יותר טוב, ללמוד את המשיח. אנחנו צריכים גם כן ללמוד את המשיח. וזה מה שאנחנו למדים מהבעלי חיים האלה. וגם מהשם של הספר. וזה הכל כלול בנושא של זכור ימות עולם. אני אראה לכם איך אפשר ללמוד מההיסטוריה. היה לנו נס לפני חנוכה. לפני חנוכה, שבוע לפני חנוכה, הגויים זוכרים את זה בטוב.
תאריך לועזי, 29 לנובמבר. מה היה שם, איזה נס? היה נס מיוחד, מה היה נס? והאום ישבו גם אמריקה, תודה, גם אמריקה וגם רוסיה ביחד החליטו לתת לנו את ארץ ישראל. מה פתאום? אתם יודעים שבמיוחד אז היה המלחמה הקרה קראו לזה. היה מבדל גדול בין אמריקה לבין רוסיה, היה שני גושים, קראו לזה גושים, קבוצות. לרוסיה היה את ברית ורשה, את כל המדינות הקומוניסטיות, שהיא כבשה את המדינות הקומוניסטיות, וזה היה תחת שלטונם. ואמריקה היה לה את העולם החופשי. והיה התנגשות תמיד ביניהם, ופתאום שניהם מסכימים. למה? כתוב ברמב"ן. הרמב"ן אומר שלפני המשיח צריך לקבל רשות מאומות העולם. איפה אנחנו לומדים את זה? איפה הרמב"ן למד את זה? אולי קיבל את זה במסורת ברוח הקודש. אבל אם אתה רוצה לראות מאיפה יכול ללמוד את זה, יכול ללמוד את זה ממצרים ומכורש. יציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא מכה את פרעה במכות, 10 מכות, אנחנו לא יוצאים. עד שפרעה לא נותן לנו רשות, אנחנו לא יוצאים. אנחנו צריכים לחזור מגלות בבל. הקדוש ברוך הוא אמר לנו 70 שנה נהיה בגלות בבל, ונחזור. מה קורה? הקדוש ברוך הוא נותן לישעיהו 200 שנה קודם נבואה, הוא מזכיר את שמו של כורש, שהוא ייתן לנו רשות לבוא לארץ, ומראים את זה לכורש, אז הוא מאוד מתרגש. מראים לו שלפני 200 שנה כבר כתבו עליו, וכתוב גם מה שהוא יעשה, שהוא ישלח אותנו לארץ ישראל, אז הוא מתרגש ונותן לנו רשות לעלות לארץ. אותו דבר קרה גם כן עם האנגליה, נתנה לנו את הצהרת בלפור, אחרי זה בא סן רמו, רק ארבע יונייטד ניישן, קודם היה נגד נשע, אחר כך ידעי נשע. למה? אומר הרמב"ן שגם המשיח צריך לקבל רשות מאומות העולם. למה צריך לקבל רשות מאומות העולם? אני לא יודע להסביר. אני חושב רק יש לי קצת הסבר, מה ההסבר שאני יכול לתת לכם על העניין הזה, מה פתאום צריך לקבל רשות מאומות העולם. כי זה בא להדגיש שאנחנו חייבים להיות אחראים על העולם. אז אם אנחנו מקבלים רשות מהם ולא בורחים מהם, לא יוצאים בכוח, אז אנחנו מרגישים את האחריות כלפם, אז כאילו אנחנו צריכים רשות מהם. כמו שאני מסביר תמיד על התפילין, תפילין של ראש, אומרים חזר, הגמרא בסנהדרין אומרת, מאיפה אני יודע שתפילין של ראש צריך להיות 4 בתים, בגלל שפת באפריקה 2, תת באפריקה 2, את התפילין שלי אני צריך ללכת עד אפריקה ללמוד את התפילין, אלא מה? זה בא לומר לנו שהתפילין שלנו זה לא רק לנו, זה לעולם כולו, אז כאילו אנחנו צריכים להתייעץ איתם. ככה אני מסביר את העניין הזה, זאת אומרת שרשות, אז אנחנו רואים מההיסטוריה שגם ביציאה ממצרים קיבלנו רשות, גם ביציאה מבבל קיבלנו רשות, גם ביציאה מן העגלה האחרונה, כזה בכל אומר צריך לקבל רשות וקיבלנו, אז אין לזה הסבר למה היה לי גונש. לא נגנש ולא יונייטד ניישן עשו דברים גדולים. יונייטד ניישן היה יותר, אבל ליגה ניישן שום דבר לא עשה, חוץ מלתת את המנדט בשביל עם ישראל, שהפריטים יקחו מנדט כשמור על עם ישראל. אז אנחנו רואים שמההיסטוריה של אתמול אנחנו יכולים להבין את ההיסטוריה של היום. אז אני רוצה להראות לכם דבר לא פשוט. מה אמרנו? שהקדוש ברוך הוא עשה בערב חנוכה, לפני 66 שנים בערב חנוכה, שבוע קודם, שגם רוסיה וגם אמריקה, שני הכוחות הגדולים של העולם היו אז, נותנים לנו רשות לעזור לארץ ישראל. זה היה תוכנית החנוכה, לחלק את ארץ ישראל, לתת לנו. היום, גם רוסיה וגם אמריקה נתנו לאיראן להוריד את הסנקציות. זה נגדנו, זה מסכן אותנו. עוד למה? אותו חיבור שהיה לטובתנו, עכשיו אותו חיבור שחלילה לא לטובתנו. מדוע? מקובל אצלנו, לפי הספר מעייני הישועה, שהוא אומר שמשיח חייב להיות כמו ביציאת מצרים. כמו ביציאת מצרים, מה כתוב? בני ישראל יוצאים ביד רמה, נגד פרעה. פרעה מתחרט, ועם ישראל ממשיך לצאת. גם בית שני היה ככה, כורש נותן לנו רשות, ואחר כך מתחרט. אז ככה כנראה צריך להיות גם עכשיו בעולם, הם נתנו לנו את העזרים מתחרטים.
שימו לב, אותו חיבור, עכשיו אמריקה סחבה איתה את צרפת, את אנגליה, וכולם צועקים עלינו שאנחנו נשתוק, נקבל את הסכנה הזאת באהבה, חלילה. ואיראן רוצה לעשות נשק אטומי רק בשביל נגדנו, רק בשבילנו. אני רוצה לחזור אליכם ולומר לכם מה שכבר דיברנו פעם, אבל קודם כל אני רוצה להסביר את ההיסטוריה. זאת אומרת, ההיסטוריה באה ללמד אותנו. הפסוק אומר, זה ספר תולדות אדם. המילים הראשונות, המילה הראשונה בתורה שמוזכר ספר, איפה זה מוזכר ספר? זה ספר תולדות אדם. ראשית, כתוב שם, זה ספר תולדות אדם. ספר! אתה צריך להסתכל על ההיסטוריה, על תולדות אדם כספר. לשמור אותו בארון, לקרוא בו עוד הפעם ועוד הפעם, ולא כמו עיתון. אתם יודעים שעיתון, מה קורה בו? אחרי שגורים אותו, זורקים אותו. אני זוכר שהייתי נוסע מחוץ לעיר בצהריים, לא ראיתי בני אדם, ולא היו מחוסים עם עיתון. כשגמרנו את הנסיעה, לא ראיתי ספסל, כל הספסלים היו מחוסים בעיתון. אז זה ההסתכלות של ההיסטוריה. אנחנו צריכים להסתכל על ההיסטוריה. אמנם, לא זכיתי להבין את ההסבר של הרב רוטנר. הרב רוטנר מתייחס למה אנחנו לא עומדים היסטוריה. שאלה גדולה מאוד, זה מצווה מהתורה. צור ימות עולם, גם כן יש לנו בתהילים. מי חכם וישמור אלה ויסבול לנוחה זה השם. מה זה ישמור אלה? ישמור, שומר, זה כבר בזיכרון, נזכור מה שהיה, ואז מתבונן לנוחה זה השם. מי שלא שומר את ההיסטוריה לא יודע להסתכל על היום. מי שלא חי היסטוריה לא מבין מה שקורה היום. אנחנו צריכים לראות את ההיסטוריה שהיה אתמול כדי להבין את היום. ולכן, כואב לי שאנחנו לא יודעים מההיסטוריה הזו. רב רוטנר אמר, אנחנו פוחדים לטעות. כאילו, אם נפרש לא נכון את ההיסטוריה, אבל אני לא הבנתי את זה, כי הרב מוישה פיינשטיין כתב, לא הרב מוישה, זה מני רב קמנצקי, כתב לרב רבינוביץ', כתב ספר היסטוריה. הוא שאל אותו, את רב יעקב קמנצקי, אני חושב, הרב מוישה, זה היה אחד משתיהם, שהוא שאל אותו אם לכתוב את הספר. הוא אומר, מה זה יותר גרוע מכל ההיסטוריונים? כל ההיסטוריונים כותבים מה שהם חושבים. אתה מנסה לחפש את האמת, אבל נכון שיכול להיות שאתה טועה, אבל אתה מחפש לפחות את האמת. הם לא מחפשים את האמת, הם מחפשים את התיאוריות שלהם. הרבה מאוד בהיסטוריה יש סילופים. כל אחד רוצה לכבד מישהו. אז ככה, הקדוש ברוך הוא אמר לנו גם ביציאת מצרים, אהיה אשר אהיה, ביציאת מצרים תלמד איך יהיה לעתיד לבוא. אני רוצה להראות לכם משהו, שאני מקווה שתבינו את ההיסטוריה, אני רוצה ללמד אתכם קצת היסטוריה. איך להסתכל, על מדוע חזרנו לארץ ישראל, זה לא דבר פשוט רבותיי, זה חלק מהחטא הימים, בלי ספק שזה הכנה לקראת המשיח. כל אלה שמתעלמים מזה, לדעתי הם לא צודקים. נכון שיש לנו בעיה עם הממשלה, אבל הקדוש ברוך הוא מסתיר את הנס, תמיד זה ככה, זה ככה אמרו המקובלים, למה החילונים עשו את המדינה ומה אנחנו? אם אנחנו היינו עושים את זה, היה קטרוגים גדולים עלינו. הקדוש ברוך הוא שלח את זה בידי האנשים, כמו שאדם שיש לו יהלומים יקרים מאוד, הוא מרביא את זה בזבל. גם שם לא יחפשו את זה. ככה מקובלים אומרים, לכן הסיפורים עם תמר, יהודה ותמר, רות ובועז, דוד ושבע. כל הסיפורים האלה סיפורים מאוד לא פשוטים. אני גם כן זה על האנשים שרוזים בתשובה. כן, הכל מסתיר, להסתיר את הנס. הכל זה בא להסתיר את הנס, ולכן חשוב מאוד שנלמד קצת את ההיסטוריה.
אם הבנים שמחה, יש יהודי שנהרג בשואה, הוא כתב ספר, אם הבנים שמחה, על ארץ ישראל, על החטא האמים של היום. הוא מביא את הגמר בחולין, שהגמר בחולין מדברת על הציפורים הטמאות. אומר שם, זה קשור לארץ ישראל, אבל הוא מסביר שהציפורים הטמאות הם צריכים לראות את ארץ ישראל. בשם אבלימלך מליזנס, הוא אומר שהציפורים הטמאות הם סימנים ליהודים שהם נקראים לא צדיקים. זה אמור שם, אבל האמת היא ככה, שאי אפשר להגיד, אני מתלבט איך להבין כל דבר. יש נשמה ליהודי, אפילו אם הוא לא דתי, לפעמים יש לו שם מעלות גדולות. כן, אבל הוא תמה, כי המצורה גם תמה, צריך להם ציפורים. אז הוא קוראים לו ציפור תמה, נגיד זה הוא מביא ציפור טהור. תגיד את הלשון הרע, והנגינה. אבל בוא נסמך, רוצה להגיד חידוש גדול, שהוא אומר שהיהודים, אפילו היהודים החילונים, כיוון ששורש נשמה שלהם זה יהודית, אז מה שהם עושים, זה הקדוש ברוך הוא שמח את זה. מה עורך מזה? כי בכל זאת זה מצווה לבנות את ארץ ישראל, אז הם בונים את ארץ ישראל. איך אומר היום, בשמחה עם זונפל, כל הזמן ציפה לראות אותם חוזרים בתשובה. היום אנחנו יכולים להצביע הרבה מאוד על הנושא הזה. שיש הרבה חזרה בתשובה. אותם מקומות, כשלחמו נגד הדת, הקיבוצים החילוניים, היום יש פה בתי כנסת שם, יש חזרה בתשובה בהרבה מאוד מקומות. לכן הוא אומר שנשמה יהודית זה דבר גדול. אני צריך את הדבר הזה ללמוד, לא מספיק ברור לי הדבר הזה, אני מרגיש שיש בזה מה שהוא אומר. הוא אמר שנשמה של יהודי, הרי זה חמים לפני הקדוש ברוך הוא, מה שהוא עושה. הזכרתי לכם פעם מה שאמר רבי יוסף חיים זונפלד על בן יהודה. בן יהודה היה נגד הדת. הוא מת עם עיפרון ביד בשבת. מה? היה לו עיפרון ביד בשבת. עוד? עיפרון, עת. כן. שבת. למה? אבל לא עשה את העברית. אמר רבי יוסף חיים זונפלד שהוא לא יהיה כואב לו אם הוא ישמע שהקדוש ברוך הוא מחל לו ונתן לו עולם הבא על העברית שהוא עשה. הוא סידר את העברית. מה שאנחנו היום מדברים עברית זה עבודה שלו. הוא ישב כל החיים שלו, כל החיים שלו הקדיש לזה, איך לסדר את העברית. גם בשבת. מה? גם בשבת. גם בשבת. כנראה אנחנו צריכים להבין ש... יש לו זכות, בוודאי שיש לו זכות. לא יודע אם יש לו זכות. וכך הוא אמר רבי יוסף חיים זונפלד. היה ראש הקנאים רבי יוסף חיים זונפלד. ובכל זאת אמר דבר כזה, זה לא פשוט. אבל אנחנו נמשיך הלאה. אני רוצה בעיקר ללמוד איך מסתכלים על היסטוריה. אז אנחנו מסתכלים על מה שהיה אתמול כדי להבין את היום. וגם להבין את המחר. לכן אומר החתם סופר, איזו חכם הרואה את הנולד. בעברית צריכים להגיד יולד, יולד זה עתיד, נולד זה אתמול. מה שיהיה. היה צריך להגיד יולד, ואיך כתוב בחז"ל, בגמרא כתוב, איזה חכם הרואה את הנולד, את מה שהיה אתמול. הוא אומר, לראות את המחר צריך להיות נביא. אבל החכם מסתכל על האתמול, לומד את ההיסטוריה, ומתוך ההיסטוריה הוא גם לומד את העתיד. וזה, לכן אומרים איזה חכם הרואה את הנולד ולא את היובד. אתן לכם עוד דוגמה. כל פעם שבאנו לארץ, היו כאן אנשים חדשים שגזלו את הארץ מאיתנו ולא נותנים לנו לעזור. למשל, אברהם אבינו, כשהגיע לארץ ישראל, כתוב, והכנעני אז בארץ, אומר רש"י, הולך וכובש את ארץ ישראל מזרעו של שם. שנוח, כשחילק את העולם, נתן לשם את ארץ ישראל, בא כנען ולקח את זה, גזל את זה. וכשאנחנו חזרנו ממצרים לארץ ישראל, מה אמרו לנו? ליסטים אתם, שגזלתם שבעת העמות, זה של הגויים, זה לא שלכם, זה לא נכון. אותו דבר מה קרה בבית שני,
בית שני יש כאן שומרונים. השורים לקחו אותנו בגולה, את עשרת השבטים, והביאו לכאן עמים אחרים. כשחזרנו בבית שני, יש לנו כבר אימות, ממש איתם אימות. הם עשו לנו צרות, לא נתנו לבנות את בית המקדש, בנו רצו לבנות את בניין ירושלים, כבר היה לנו איתם מאבק על, על, על הזכות שלנו בארץ ישראל. מה קורה היום? הערבים לא היו פה, כמעט שלא היו פה. הבריטים הביאו אותם פה, לפני 150 שנה. התחילו לבוא ערבים כשבאנו אנחנו, והבריטים נתנו להם לבוא כשהם שלטו פה במנדט. המנדט כאן של כבר לפני 100 שנה התחיל המנדט בערב. והם הביאו לכאן את הערבים יותר ויותר. ואז עכשיו יש לנו בעיה עם הפלסטינאים, גם אתמול היה מהומות גדולות של הערבים. הערבים השתוללו. הארץ לא שלהם, היא גזולה בידם והם השתוללים, כאילו זה שלהם. למה? הקדוש ברוך הוא רוצה לומר לנו, ארץ ישראל, אתם לא קיבלתם אותה, אתם צריכים לקבל אותה. יש הבדל אם קיבלנו אותה, אז זה כבר שלנו. הקדוש נותן לנו את זה כל פעם מחדש. צריך לקבל את הארץ תמיד מחדש, צריך זכויות תמיד מחודשות. לכן ארץ ישראל לא שלנו אף פעם, היא תמיד ניתנת. לא ניתנה, אף עוד כשהיא ירושה, הקדוש ברוך הוא הבטיח את זה לאברהם ונתן את זה לאברהם ויצחק וליעקב, נתן להם את ארץ ישראל. אבל במציאות הקדוש ברוך הוא סיבב ככה את ההיסטוריה, שתמיד אנחנו צריכים לקבל את זה מחדש, תמיד להעמיק את זה מחדש. זה בתנאי. כן, זה התנאי, כתוב בתהילים, למען ישמעו פקודיו, לתת להם שם כמה את הצוד גויים ועמל לאומים ירשו. אמר, למען ישמעו תורתיו וחוקיו ינצורו. כל המטרה הייתה רק בשביל דבר אחד, שאנחנו נשמור תורה ומצוות, ולכן, אם היה ארץ ישראל שלנו ונשמתם בארץ, אדם מרגיש שזה שלו, אז זה גרוע מאוד. אם אדם מרגיש שזה שלו, אז הוא כבר לא מרגיש מחויבות לקדוש ברוך הוא. הוא רוצה לתת לנו את ההבנה האמיתית שארץ ישראל לא שייכת לנו, שייכת לקדוש ברוך הוא. כי לי כל הארץ, כתוב שם. הקדוש ברוך הוא אומר, הארץ הזה לא שייכת לי. אני, זה רק כאילו, הוא מפקיד את זה בידינו. כדי שנשמור תורה ומצוות, הוא מפקיד את זה בידינו. עכשיו ככה, אנחנו נראה, מה שאמרתי לכם, את ההיסטוריה, חשוב לי שנבין מה שעומד להיות עכשיו. אני לא יודע להגיד לכם בוודאות מה שאומר לכם, אבל כשאני מסתכל על אתמול, אני רואה, מסתכל על אתמול, אז אני רואה מה שיכול להיות שיהיה מחר. חז"ל אומרים ככה, אם לא נעשה תשובה, אז הקדוש ברוך הוא מביא עלינו מלך קשה, צרות. אז יש לנו עכשיו שתי צרות, אפילו שלוש עכשיו. אין גשם. דיברנו על זה בשבוע שעבר, על הגשם. יורד טיפה, זה מפסיק. זה כלום, זה שום דבר. חום כזה לא היה כבר 60 שנה. אבל למה קרה? טיפה, זה מפסיק. אני לא יודע להסביר למה הטיפות מפסיק, אבל כתוב ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. אמרתי לכם, את השמיים יוצא בדיוק הגימטריה חילולי שבת. אנחנו עכשיו נמצאים במצב של חילולי שבת. הבחירות האלה לעירייה הביאו עלינו חורבן. אני עכשיו פגשתי דווקא את ראש העיר, אבל אני לא רציתי לדבר איתו, אז הלכנו לנחם אבלים עכשיו. בדיוק הוא בא גם לנחם אבלים. את אותו תלמיד שהיה תלמיד שלי בישיבה, הלכתי לנחם אותו. הוא גם היה שם לנחם אבלים. אבל אני לא הייתי בסדר. הוא דיבר כל הזמן, לא יצא לי לדבר איתו. הייתי צריך לתת לה לראש. אני לא יודע אם זה היה עוזר. לכן אני
שתקתי, לא ידעתי מה לעשות. אבל חילול שבת. לפיד רוצה גם לפתוח תחבורה בשבת. אין גשם. זה אחד, שניים. זה בגללנו. אין כבוד לתלמידי חכמים. יש מחלוקת בתוכנו. אני לא יודע להגיד לכם או לא להגיד לכם. יש לי, מצאתי גימטריה נוראה. השם שלו במחלוקת יצא בעל מחלוקת בגימטריה של השם של הדידי. כמו חילול שבת, וגם מצאתי את המלך קשה. הגימטריה של מלך קשה, מה זה? הסכם עם איראן. מי עשה את ההסכם? אובמה. אז ההסכם עם איראן יוצא כל שלושת השמות של אובמה. חוסיין, ברק, אובמה. את הקדוש ברוך הוא פה מאותת לנו, רק צריכים להיות חכמים ולראות את זה. איך אומר החפץ חיים? גם החפץ חיים אמר דבר גדול וגם הגאון מווילנה. הגאון מווילנה אומר ככה, קראנו בשבת, ויקר יוסף את אחיו והם לא יכירו. אומר הגאון מווילנה, כל פעם ופעם יש הזדמנויות של משיח, ואנחנו לא שמים לב, לא מתבוננים. לכן אני אומר שכדאי ללמוד את ההיסטוריה, אז כן, אני מתכונן למשיח. הוא יקר יוסף את אחיו, והם לא הכירו. הם לא הכירו אותו. אבל קצר שמשיח הוא עשר דעת. זה רק כיתה אחת. אנחנו דיברנו על זה בגמרא, וראינו שהגמרא אומרת מתי, הם שאלו, הרבה שאלו מתי. רואים שלא כמו רב לירן. וגם הגמרא בשבת אומרת הפוך, שהקדוש ברוך הוא מכניס בליבנו רעב לדעת את מתי על הקץ. למה? כי אם אתה יודע, אתה רוצה לתקן את העולם, את המשיח, תביא את המשיח. אז זה לא טוב לצעוק רק משיח נאור, אז אני לא הבנתי את השיטה הזאת, לצעוק משיח נאור, זה לא מספיק. צריך לעשות, שהמשיח יבוא, לעשות תשובה, לבנות את ארץ ישראל, לעשות דברים. ומצעקות לבד לא מספיק. כשמותו? התורה זה חלק מהדברים, ודאי. חלק התורה, גמילות חסדים, בענייני ארץ ישראל, צריך כמה דברים ביחד, זה לא... אם אנחנו לא עושים את כל הדברים ביחד, זה לא טוב. לכן אני אומר שחנוכה זה הזדמנות ללמוד היסטוריה. אנחנו האשכנזים שרים, דיברנו על זה כבר כמה פעמים, אנחנו שרים את מאור צור מחנוכת המזבח עד ימות המשיח, עד שתחי אדמון וצל צלמון לקם לנו בישיבה, עד שאדום תיפול בזמן המשיח, ודיברנו שראינו את זה כבר היום. רוסיה התפוררה, וזה חלק מאחרית הימים. גם כתוב שיבואו יהודים מארצות הצפון. מוסקבה, אם אתה מעביר קו מירושלים לכותל הצפוני, הפולוס, אתה יודע איפה זה עובר? על יד מוסקבה בדיוק. יהודי יצא משם. מה? יהודי יצא משם. היהודים באו דרך מוסקבה, רוב היהודים מרוסיה באו דרך מוסקבה. היהודים. היהודים באו דרך דרך. מאיפה אתה באת אל הזר? אנדרו. לא, ממוסקבה. איירפורט, איזה איירפורט? גדתי ב... לא, מאיזה איירפורט באת? מוסקבה. מוסקבה, כולם באים ממוסקבה. כל זה, אם אתה לומד את ההיסטוריה, אתה רואה דברים מעניינים מאוד. אתה רואה את כל ההיסטוריה של הקדוש ברוך הוא, וזה חשוב מאוד להבין את ההתנהגות של הקדוש ברוך הוא בעולם שלנו. זה מחזק את החיוב שלך לעשות תורה ומצוות, כי אתה יכול להביא כל רגע את המשיח. אם אתה מחכה, לכן הקדוש ברוך הוא שואל את הבן אדם, כתוב בגמרא בשבת, שאחד מהדברים הראשונים שהקדוש ברוך הוא שואל את הבן אדם זה ציפית לישוע בקטע למשיח. אם אתה רואה מה שקורה היום, אז אתה קל לך יותר לחכות למשיח. אמרתי את זה לראש העירייה היום, זה כן אמרתי לו. אני יכול לספר לך מה שאתה לא יודע. אני נולדתי לפניך הרבה שנים, אני זוכר את ירושלים מדבר.
לא? אמר, זה נכון, זה לא יודע, כי הוא צעיר. אמרתי לו, אני זוכר את ירושלים כמדבר, ואת כל ארץ ישראל כמדבר. היום ברוך השם, גננו. אז חשוב לזכור את ההיסטוריה, מי שחי את היום לבד, הוא לא מבין כלום, לא יודע להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, הוא כתוב, מי חכם וישמור אלה ויזבוי לך זה השם. מי שמסתכל על האתמול, יודע להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, רואה את ההבדלים, מה שקרה. מה שקורה כזה, הוא דיבר על זה שארץ ישראל כל הזמן טסה במהירות כלפי מעלה, זה נכון. התחלנו במדבר, והיום אנחנו אחד מהמדינות הכי מפותחות בכדור הארץ. אין דבר כזה שב-70 שנה מה שעשינו פה, מה שבדבר נתן לנו כאן ברכה. זה נכון, הוא שם לב לפרט הזה, אבל הוא לא שם לב שקשבור גם מקפיץ אותנו כל כך מהר. הבטיח לנו, כתוב, כמותי נתנו, סמכנו כמותי נתנו, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו כמו הסבל שסברנו, אז נותן לנו בבת אחת הכל. קרוב כבר הסוף ההיסטוריה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לנו עכשיו במהירות את כל מה שיש. הכל מובן רק אם אתה מסתכל על ההיסטוריה, אם אתה לא מסתכל על ההיסטוריה, אתה לא יודע להבין את זה. אתם באתם היום לארץ ישראל, אתם כבר חושבים שכך היה תמיד. הדור של בא, חושב שישיבה זה יהיה תמיד. אני סיפרתי לכם שכשאני נכנסתי לישיבה מה היה? כלום לא היה. כשאני נכנסתי לישיבה עוד לא היה שום דבר. שאל אותי חבר לכמה זמן באתי, אמרתי לו עד הצבא, כל כך הרבה זמן. המשגיח דיבר שחלילה יבוא יום ואנחנו נהיה שומרי תורה יחידים שלא נעזוב את הדעות. ככה יצא לדבר. מי שלא ראה את הדברים האלה לא יודע להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. כמו שצריך להגיד את התודה. בלי היסטוריה אי אפשר. אז זה מה שאני אומר לכם, שחנוכה, מזה שאנחנו מזכירים פתאום את יציאת מצרים ואת שיבת ציון ונס הצלה מהמן, כל זה בא ללמד אותנו איך להסתכל על החיים. רבי יוחנן היה נותן כבוד לאנשים זקנים, אפילו גויים. למה? אומר, יש לו אקספיריאנט, הרבה ניסיון של חיים, הוא ראה את הרבה ניסים ונגדות. הוא רואה את החיים, הוא מבין יותר טוב להבין מה זה, מה הקדוש ברוך הוא עושה בחיים. אם אדם מסתכל גם על החיים של עצמו, אז הוא רואה כמה טובות עשה הקדוש ברוך הוא. דווקא אותם דברים שנראים לא טובים בשביל האדם, בסופו של דבר זה מביא את האדם להרבה טובות. דווקא הדברים הקשים שנראים שאנחנו מצטערים על כך. אני סיפרתי לכם מה שקרה גם כן במישור הציבורי. עובדיה מאוד הצטער שעשו חוק שהרבנים לא יכולים להיות כל החיים, רב ראשי. הצטער מאוד על זה, למה? כי בתור רב ראשי הוא עשה הרבה מאוד. עכשיו הוא לא יכול לעשות כלום, הוא הולך הביתה. זה לא נכון. קדוש ברוך הוא הכין אותו דווקא לבוא ל... אז היה כבר מפלגת ש"ס. זה והוא שם אותו בראש ש"ס. והוא עשה בתור ראש ש"ס פי כמה יותר מאשר בתור רב ראשי. אז צריך תמיד להסתכל. איך הקדוש ברוך הוא מגלגל דווקא באותם דברים שנראים לנו לא טוב. זה גם חלק מן ההיסטוריה ללמוד. סיפרתי לכם על אנגליה. אנגליה בגדה בנו. אמרנו שהיא נתנה לנו רשות לחזור לארץ, אז זה היה הצהרת בלפור. אחרי זה נעשו ספר לבן נגד העלייה לארץ. הרווחנו שני דברים. הרווחנו דבר אחד שהאנגלים השקיעו כאן הרבה, פיתחו את הארץ, בנו את ארץ ישראל. כדי לשמור את זה לעצמם, הם הביאו כאן את האיירפורט, את הנמל חיפה, את החשמל, את המים, את הבתי זיקוק של הנפט, כל מה שיש בסיס של מדינה מודרנית, גם האנגלים הביאו כאן. 30 שנה הם עשו את זה, פחות מ-30 שנה זה כבר היה, למה? הם רצו להישאר כאן, אז זו הייתה טובה גדולה לנו. הם השקיעו כאן את הכסף שלהם. דבר שני, גם מבחינה רוחנית עשו לנו טובה גדולה. לא נתנו לנו לעלות. אז מה קרה? היינו צריכים לעשות במסורת נפש לבוא לארץ. לעלות במסורת נפש. כך תיקנו את חטא הרגלים, כמו שכתוב אצל המפילים. וקראו להם גם לאנשים האלה שבאו אילגלי. כמו מה שכתוב בתורה, והפילו לעלות להר. קראו להם מפילים.
וכך תיקנו את החטא. אם הם היו נותנים לנו רשות לבוא בקלות, לא היה כאן מסירות נפש, לא היה תיקון של החטא. זה דבר שני. דבר שלישי, בגלל שלא נתנו לנו לעלות, העולם הוא לחץ על הגניה שיעשה מדינה, כי הם לא נתנו ליהודים לבוא לארץ ונשארו באירופה. אלה שנשארו מאחרי השואה, היהודים שנשארו אחרי השואה, ולכן אני חושב שהקדוש ברוך הוא גם נתן לנו סימן יפה, איפה אנגליה נפלה, באוניית המפילים שקוראים לה אקסודוס, דווקא באקסודוס. היו הרבה אוניות, אבל באוניית אקסודוס היא נפלה. שמעתי על זה. אוניית אקסודוס היה ככה, היה שם. איפה באה האונייה הזאת? מה? מה עשה האונייה, מאיפה באה? היא באה מאירופה עם 3,000 אנשים שניצלו מהשואה. כל מיני מדינות, כן? הם אלה שניצלו מהשואה, מכל מיני ארצות של השואה. אני חושב שהסבא שלי עזר עכשיו. אז הם באו באונייה הזאת, הבריטים לא נתנו להם לבוא לארץ, החזירו אותם לצרפת, צרפת לא רצתה להוריד אותם. היא אמרה, זה אנשים שניצלו מהשואה, למה לקחת אותם לצרפת? היא לא רצה אותם. לקחו אותם והוריד אותם בכוח בגרמניה. באותו מקום שגרמניה הרגה אותם, זה עשה רעש גדול בעולם. וזה עשה רעש גדול בעולם, וזה לחץ על בריטניה. אמרו ככה, אתם לא נותנים ליהודים לעלות לארץ, אז נעשה להם מדינה, אז אפשר יהיה לשלוח אותם לארץ. אז זאת אומרת, מה שהם עשו לנו רע, זה היה טובה גדולה. אבל מה אני מוסיף? אקסודוס, אני זוכר מה זה אקסודוס, אקסודוס זה יציאת מצרים. כמו שכתוב, ביציאת מצרים כתוב, להביא לימות המשיח, שיציאת מצרים מראה לנו את לבוא. גם פרעה לא רצה לתת לנו לצאת ממצרים, אז גם אקסודוס היה ככה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה שנראה את היד השם בכל דבר. זה היה דבר ראשון, שהעלייה של המפילים. אחר כך היה עוד דבר, המלחמה. לחמנו נגד בריטניה, זה כמו גוליית. הגדול, ודוד הקטן, לא היה לנו במה ללחם נגד האנגליה, אז היה טרור, עשינו להם טרור. מה שהיה מעניין מאוד, איפה היה הטרור הישראלי הכי גדול? מעלון המלך דוד, קינג דיוויד. פה בירושלים? כן, זה פיצצנו, וזה היה הראש של הלב של השלטון הבריטי בארץ. הלב, זה סנטר. שמנו פצצה וזה הרס את המניעה, ונהרגו המון אנשים שם. אנחנו שמנו שם פצצה. שמנו פצצה וזה הרס את הכל. ואז צריך לשים לב, קינג דיוויד, מלך דוד, זה משיח, נכון? בשם בן דוד, קינג דיוויד, בדיוק בקינג דיוויד זה קורה. לא סתם, קינג דיוויד. אמרנו גם עוד יותר, שדוד המלך כבר נלחם, עכשיו תראה את ההיסטוריה, אני אמרתי לכם, בוא נראה את ההיסטוריה, אז נבין מה שקורה היום. המדרש אומר ככה, שדוד המלך לחם, לא נגד אריה אחד, נגד אריה ושניים קטנים. מה הסמל של אנגליה? אריה למעלה על הקרונה, על הכתר, ושני אריות בצד. אחר כך כתוב על הדוב, שני דובים. גם הדוב, מה שכתוב זה אריה שניים. למה שניים? רוסיה נקראת דוב, והדוב הגדול, והחזק. איראן נקראת דוב. מי עוזר היום לאיראן לעשות את האטום ריאקטור? רוסיה. שני הדובים התחברו ביחד, ואנחנו נצטרך כנראה להילחם נגדם. כשאתה רואה את ההיסטוריה ככה, אז אתה פחות מפחד. אתה לא מאבד את הראש, כי זה אחורה, מול איראן זה מדינה חזקה מאוד. והיא רוצה לעשות פצצות אטום. אבל אם אתה יודע שדוד המלך היה נלחם נגד גוליית עם אבנים, הקדוש ברוך הוא נקפיד את גוליית בידו, זה מה שהוא אמר דוד, אני הולך בשם השם, אני לא פחד ממך, אני הולך בשם השם, עם אבן מלך. הוא היה עם אישור, כל הגוף שלו היה מכוסה עם ברזל, או נחושת, והקדוש ברוך הוא נתן שזה בדיוק נכנס בתוך הראש שלו. זה מה שאני, לכן אני אומר, לא צריך לפחד אם חלילה יהיה לנו מלחמה עם איראן. למה? הקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה תשובה, לכן אמרתי לך, מלך קשה זה מה שקורה עם ההסכם עם איראן. ההסכם עם איראן יצא מלך קשה בגימטריה, בדיוק.
עוד פעם, היסטוריה, כל הצרות שבאים לנו, זה להחזיר אותנו בתשובה. אז לכן צריך ללמוד את ההיסטוריה, זה מה שרציתי, שניקח את ההיסטוריה ונלמד אותה, אז יהיה לנו הרבה יותר קל להבין את ההרבה. אבל המטרה של ההיסטוריה, ללמד אותנו לחזור בתשובה, לעשות, לנחת רוח, מהקדוש ברוך הוא. וזה שאנחנו נעשה מה שצריך לעשות, לחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא, יעזור לנו נגד כל אויבינו. לכן חנוכה צריך לזכור, רבים ביד מעטים, גיבורים ביד חלשים. כמו של חנוכה ניצחנו, הקדוש ברוך הוא עשה לנו ניסים גדולים, שניצחנו גם את האימפריה היוונית. ככה בעזרת השם, בדיוק לפני חנוכה עכשיו, יש שם את העניין הזה. בדיוק לפני חנוכה יש שם את הדבר הזה, שמזכירים לנו, צריך להתמודד עם שניים, עם המתייוונים, עם הממשלה, אחרי שהשם יעזור לנו שכבר הגזרות האלה תתבטל לה, ונגד הישיבות, זה כמו שקרה עם בזמן החשמונאים, עוד פעם חנוכה, וגם כן נלחמנו נגד סוריה, האימפריה היוונית. יש לנו עכשיו בעיה פיזית עם איראן, שרוצים לעשות אותו לנסות לנו. אז שני הדברים יש לנו כאן, מלחמה רוחנית, מלחמה פיזית. ולכן אנחנו צריכים לזכור גם את פח השמן, שמלחמת הרוחניות, שיהיה לנו ניסים כמו שפח השמן, וזה היה בשואה, הזכרתי לכם פעם את השואה. ווילנה, הקדוש ברוך הוא סיבב, שקבוצה של מרבוצי תורה, של הדור הבא, עברו דרך וילנה החוצה והם העירו את העולם, עם הפח שמן קטן. קבוצה של רבנים חשובים, שהקדוש ברוך הוא נתן להם את התפקיד להעיר את העולם אחרי השואה. הם יצאו דרך מווילנה, דרך שם, על העולם החופשי, וככה קיבלנו את הסייעתא דשמיא, שעולם התורה נבנה מחדש. עולם התורה נמנה מחדש, וגם ניצחנו את האויבים שלנו מסביב. כל זה מזכיר לנו בחנוכה. מעטים ניצחו את המרובים, חלשים ניצחו את החזקים, את הגיבורים, וזה עבודת השם. לכן אומרים שחנוכה מלמד אותנו איך להסתכל על ההיסטוריה. ואם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה, אז באמת הכל מסתדר.